יש רגע שאני לא אשכח בחיים שלי. אני חוזרת מקניות, מחנה את הרכב, הטלפון מצלצל, בקו השני, הרופא משפחה שמבשר לי שאני חולה בסרטן. מיד טסתי אליו, נכנסתי למרפאה, הסתכלתי אליו, שאלתי אותו, תגיד לי, אבל באמת תגיד לי, כמה זמן נשאר לי לחיות? הוא הרגיע אותי. הוא אמר לי, יהיה בסדר. זה טיפולים, זה תהליך, את תעברי את זה. החלמתי, הבראתי. אבל נשארתי עם השאלה, איך אני רוצה לחיות את חיי? אני ענת הלוי, בת 55, אימא לשני בנים מקסימים. אני מנחת קבוצות, אני מלווה אנשים בתהליכי שינוי. ואין יום שאני לא פוגשת בקליניקה שלי, אנשים ששואלים את השאלה, איך הם היו רוצים לחיות את החיים שלהם. נמצאת איתי כאן סיגל שביט, שבאה לספר לנו איך היא חיה את חייה. מה שלומך, סיגל? נפלא, כיף להיות פה, כיף להיות איתך. ככה לטובת מי שלא מכיר. תני לנו כמה מילים עלייך, ספרי לנו. אז ככה, אני אוטוטו בת 56, ילידת פרדס חנה. גדלתי, גידלתי ועדיין מתגוררת במקום הכי מגניב בארץ. נשואה 33 שנים לאילן, ובעצם התחלנו לצאת יחד מגיל 15 וחצי שלי. וואו. כן, יש עוד סיפורים כאלה. יש לנו 3 ילדים מדהימים, 2 בנים, אחד בן 31 והשני בן 27, בת 21. אני עוסקת בעיצוב פנים מזה שנים רבות, וב6 שנים האחרונות אני עוסקת בסטיילינג. למדתי אימון אישי וסטיילינג תרפי ו-NLP, כדי ככה להיות הרבה יותר מקצועית בכל מה שקשור. גם לנפש האדם. גם לנפש האדם, כי סטיילינג זה לא רק חומר, וזה לא רק בדים, וזה לא רק בגדים, זה הרבה הרבה מעבר. כן, וואו, בגדים, בדים, תכף אנחנו הולכות לשם. בדיוק. ספר את הסיפור. אז רגע, אז בגיל לפני 6 שנים, את אומרת שבעצם היה שם איזשהו שינוי. נכון. אז בואי תספרי לנו מה קרה בגיל 50. בגיל 50 חיפשתי מתנה משמעותית. משהו שככה יעשה לי טוב על הלב. לא עוד בוסם ולא עוד איזה צמיד יהלומים. משהו שיכניס קצת דרייב לחיים. ואז פתחתי את האתר של שנקר וחיפשתי איזה קורס מעניין. ואז ראיתי שם סטיילינג פרו. נכנסתי לסילבוס וראיתי סטיילינג להפקות אופנה, סטיילינג לטלוויזיה, סטיילינג אישי, צילומים, עניינים. דלקו לי כל הכוכבים. ואמרתי, וואו, איך בא לי. מה, היה שם משהו מבפנים שהעיף אותך? זה משהו שתמיד אהבתי. זה משהו שהחזיר אותי כמה שנים אחורה. ונרשמתי. ואז בשיעור השני שאלה המרצה, מה החזון שלך? ואמרתי לה, החזון שלי הוא לצאת מהשחור, לבן, אפור, כחול, וללבוש יותר צבעים, ולחזור למי שהייתי בגיל 20. אז רגע, ההחלטה הזאת בגיל 50, פתאום, ככה ביום בהיר אחד, את מספרת שאת פותחת ואת בוחרת דווקא סטיילינג? תראי, סטיילינג עוסק באופנה. ואני בגיל 20 כבר עסקתי באופנה, וחלמתי אופנה. ורציתי להיות מעצבת שמלות קלה, מעצבת שמלות ערב, רציתי לפתוח סלון. וכשהשתחררתי מהצבא, אמא שלי שאלה אותי מה את רוצה מתנת שחרור. אמרתי לה שאני רוצה מכונת תפירה. אמרה לי, מה מכונת תפירה? אמרתי לה, כן, זה החלום שלי. אני רוצה להתחיל לתפור. ובאמת, היא קנתה לי מכונת תפירה. והתחלתי לתפור. ותפרתי דברים מדהימים. לא היה יוטיוב, היה רק בורדה. ובעצם כל מה שידעתי זה היה מתוך ניסוי וטעייה. ובאמת הגעתי למצב שאני תופרת בלייזרים ומכנסיים עם פנסים ושמלות ולעצמי את כל הבגדים וגם לאילן שלי. בלי איזושהי הכשרה קודמת. כלום, הכל מתוך ניסוי וטעייה.
הכל מלהסתכל על בגדים, לראות איך הם בנויים, איך הם גזורים, לשים אותם, להוציא איזה גזרה, אז את אומרת שיש שם איזשהו חלום בגיל 20, שהתחיל להתגבש לו, ואת מבקשת מאמא שלך מכונת תפירה, מתחילה לתפור, לבד, פתאום איזשהו פרץ יצירתיות יוצא ממך. וואו. אז מה קרה? תראי, יצירתיות תמיד הייתה שם. היא באה לידי ביטוי בגיל הזה, בכל מה שקשור בעולם הבגדים. ואז בעצם יום אחד קיבלנו הזמנה לאירוע, לחתונה. משפחתית? אז כן. מה? אוקיי. ואמרתי, הזדמנות, לתפור לעצמי סמלה. נסעתי לנחלת בנימין, וקניתי בד בצבע ורוד, פוקסיה כזה סטן. הגעתי הביתה, ותפרתי לי סמלה מהממת, כזאת בובתית, עם מין סטרפלס כזה וכתפיות דקות, וכאן נפתחת ממש בובתית כזאת. הרגשתי בה הכי נפלא בעולם. ואז הגיע הערב, ונכנסתי לאולם, וניגשתי לבר, להזמין משקה. ועמדו שם שתי נשים בוגרות, ואני, כמו שאת מבינה, ילדה בת 20. 20 וחצי, משהו כזה. ושמעתי את אחת הנשים אומרת לחברה שלה, תראי את זאת. ואז הם ככה הסתכלו עליי, ואני שמעת את החברה שלה אומרת, מה? אז היא אומרת לה, תראי, כאילו, מה נראה לה? אז היא אומרת הן מדברות לה, בין שתיהן? כן, הן מדברות ביניהן עליי, ועל מה שאני לובשת. ואז החברה שלה אומרת לה, מזעזע. ואני באותו רגע ששמעתי את הביקורת הכל כך אגרסיבית הזאת, ניגשתי עם הכוס לשולחן, התיישבתי שם ולא זזתי משם כל הערב. ממש התביישתי, התבאסתי. הרגשתי שזה באמת הדבר הכי מכוער שלבשתי. תתארי לי רגע את הרגע הזה. תארי לי מה קורה שם. באותו רגע פתאום את שומעת, את באה כל כולך, במלוא הדרך, עם משהו שחלמת לעשות אותו. פרי יצירתך. פרי יצירתך. ואת יושבת ושתי נשים עומדות שם. מה קורה שם? הכניסי אותי רגע לרגע הזה. מה שקורה שם זה בעצם הקטנה, העלבה, ביקורת. משהו שאת לא יכולה להישאר אדישה. זה לא יכול לחמוק ממך אם את לא מספיק חזקה. וכנראה שלא הייתי מספיק חזקה. ולא הייתי מספיק בטוחה בעצמי, שזה באמת הדבר הכי יפה. והן הצליחו לערער אותי, והם הצליחו לגרום לי לחשוב שאני לובשת את הדבר הכי מכוער שיכול להיות. ושבכלל לא כדאי לי לקום לרקוד, ושעדיף שאני אשב כל הערב. וזה מה שקרה? כל הערב מצאת כן, עצמי? זה מה שקרה. וגם לא סיפרתי לאף אחד, כי ממש התביישתי. כי חשבתי אולי... מה? כי חשבתי אולי שגם הם חושבים ככה, אבל אף אחד לא אמר לי אולי, מה יש בהקטנה הזאת? את אומרת הקטנה, ואת אומרת בושה. מה הקול שעולה שם? שאני לא שווה, שאני לובשת משהו שהוא מזעזע, שהוא לא קונבנציונלי, שהוא בולט, שהוא אולי העזתי יותר מדי, שמה פתאום אני לובשת ורוד, למה לא שחור או כחול, או כאילו... צבעים יותר סולידיים, ופתאום באה מישהי בשיא הצבעוניות שלה. אז זה היה פחות... לא בא להם טוב, בקיצור, יש שם שתי נשים שיושבות, ולא בא להם טוב בעין. לא בא להם טוב בעין, וגם, את יודעת, הם היו נשים בוגרות, ויש פה ילדה צעירה. וואו. ואנחנו... מה קורה באותו רגע? באותו רגע, זהו, נגמר לי הערב. נגמר. אז
ואז גם מה קורה נגמר לי... לפשן, לחלום, ליצירה? בדיוק. ואז ביום למחרת, זה לא עזב אותי. והלכתי עם זה כמה ימים. ולא שיתפת גם אף אחד אחר. לא שיתפתי אף אחד, כי באמת הרגשתי נורא. הרגשתי פשוט נורא. הרגשתי שאני לא מוצלחת, שעשיתי משהו שהוא אולי לא נכון, אולי לא קונבנציונלי. הם הצליחו לגרום לי לחשוב שזה באמת לא מתאים, ושאני לא כזאת מוכשרת, ושאולי כדאי שאני אחפש משהו אחר לעסוק בו. אז את לוקחת הכל ואת קוברת אותו פנימה? את כל הקול הזה שלך, את החלום הזה שרצית, סלון קלות, סלון אופנה? עם הזמן, כן. עם הזמן שמתי לב שאני פחות ופחות ניגשת למכונה. אז הלכתי ללמוד. מה למדת? הבחירה? איפה? העיצוב, ואיפה מה שהלכתי ללמוד, חינוך מיוחד. יופי. איך? למה? אז זהו, אני חושבת שהייתי תמיד ככה בין היצירתיות לנפש המטפלת. אני עוסקת בזה שנים רבות. עד היום, אם אני לא טועה. עד היום, כן, עד היום. ואז את מתחתנת עם אילן. נכון. ומגיעים הילדים. נכון. אז הבכור זה שקד. ואחר כך זה... שחף. ואחר כך רוני. ורוני. נכון. וואי. מה קורה? מה קורה? איך אתם כמשפחה חיים עוברים? שהיית בת 42? קורה משהו. שקד היה בן 14. אנחנו בעצם ראינו התכתבות שלו עם... אבל תכניסו אותי איך זה היה שם. סיפרת לי ככה שאילן מצא את ה... אז ערב אחד, אילן ככה לקח את הלפטופ שלו, ופתאום הוא ראה במסך התכתבות עם בן, והתכתבות שלו משתמעת לשתי פנים. רומנטית. התכתבות רומנטית, כן. והוא היה רק בן 14. הוא היה רק בן 14. הוא קורא לי, והוא אומר לי, בואי תראי. ואני באה, ואני קוראת את ההתכתבות הזאת, ואני בהלם, בשוק. לא ציפיתי, לא חשבתי, לא דמיינתי, כלום. זה בא באמת כרעם ביום בהיר. יש הרבה אנשים שאמרו לי, את יודעת, איך לא ראית? זה היה ברור. איך? לא ראיתי. ולא שהדחקתי, ולא שחשבתי. לא ראיתי את זה. ראיתי אותו כילד צבעוני, כילד שמח, כילד שונה, כילד שבאמת מחובר למישהו. אבל כן היו סימנים כאלה של ילדות כזאת שהוא לא היה משחק עם רובים, ולא היה משחק כדורגל, והיה משחק עם בנות, והרבה עם ברביות, אבל אמרתי לעצמי, יש הרבה ילדים כאלה, שהם עדינים, שהם, את יודעת, כאלה לא... אבל מיד הבנת שמשהו... אז מה היה שם? את בעצם... באותו רגע הבנו. אתם נמצאים באותו מעמד, תופסים רגע את הלפטופ, ופתאום אתם מבינים... שהילד שלנו הומו. הומו. שהילד שלנו הומו. וואו. אבל אנחנו מסרבים להאמין... איך את מגיבה? איך אילן מגיב? מה היה שם? באותו רגע התקשרנו אליו, וביקשנו ממנו שיבוא הביתה, הוא היה אצל השכנים. ואני זוכרת ששכבנו שנינו כזה עם הלפטופ במיטה, והוא ככה מולנו, ואנחנו כאילו מבינים ולא מבינים. ואנחנו שואלים אותו, מה זה? מראים לו כאילו את הלפטופ שלו, ושואלים אותו, מה זה? ואז הוא אומר לנו, כן, זה מה שזה. אמרתי לו, מה זאת אומרת? אז הוא אומר לי, אמא, אני אוהב בנים. אז אמרתי לו, אבל... איך אתה יודע? איך אתה יודע שאתה אוהב בנים אם לא ניסית בנות? ואז הוא אומר לי, את היית צריכה לנסות בנות בשביל להבין שאת נמשכת לבנים? וואו. אמרתי לו, לא. אז הוא אמר לי, גם אני לא. הוא אמר לי, אמא,
תמיד ידעתי. כבר מהגן ידעתי. איזה צמרמורת יש לי שאת אומרת את זה. שאני אוהב בנים. שאני נמשך לבנים. שאני לא כמו כולם. לא היה לנו מה להגיד הרבה. מה הרגשת? הרגשתי רק שאין לי יותר מה להגיד לו. שאני בשלב הזה צריכה לשתוק כדי לא להגיד משהו שהוא יהיה טעות. את זוכרת אם חיבקתם אותו? אני לא בטוחה. אני לא בטוחה. אני חושבת שהוא פשוט עמד במין, לא מקום שבור, כואב, הוא פשוט בא ואמר, כן, זה מי שאני. כאילו, לא הרגשנו אני חושבת שאנחנו היינו צריכים את החיבוק. בול. אנחנו היינו צריכים את החיבוק, כי הוא היה ממש הכי שלם, בטוח, ומה שנקרא, זה אני. פתח לי את הידיים ואמר, זהו, זה מי שאני. וזהו, ואז הוא פשוט הלך לחדר שלו, ואילן ואני יצאנו החוצה, בדלת האחורית, כדי שהוא לא ידע שאנחנו יוצאים קדימה, או כדי שהוא לא ישמע. ושנינו פשוט בכינו. בכינו. אני לא אשכח את הבכי של אילן. אני הייתי צריכה לחבק אותו. את אילן. יותר מאשר אותי. על מה היה הבכי? אני חושבת קודם כל שזה היה הפתעה מוחלטת. בשבילו, בשבילי. כאילו, גם אם יגידו לי 20 פעם איך לא ראיתם, לא ראינו. זה היה לגמרי הפתעה. וכשזה בא בכזאת הפתעה, אני חושבת שיש לזה הרבה, את יודעת, הרבה רגשות שצפים באותו רגע של אולי כישלון, אולי אכזבה, אולי אובדן של חלום, אולי חוסר אונים, כאילו... איזה חלום? את יודעת, זה כאילו, מדברת על החלום, זה רגע זורק אותי לגיל 20. איזה חלום? מה התנפץ שם? חלום של ילד שיהיה ילד רגיל, שיתחתן עם אישה, שיביא ילדים, שלא יקניתו אותו, שיקבל את כל הזכויות כמו כולם, שיהיה אהוב כמו כולם, שלא יסתכלו עליו ברחוב כמו על איזה מצורע, שלא יזרקו לו מילים, שלא יפחד ללכת יד ביד עם מישהו אוהב, שיביא לי נכדים. סופר חשוב. אובדן של החלום של הדבר השלם, הרגיל, המוכר, הידוע. זהו, זה היה שם. ואני חושבת שכשמסתכלים על הצד של אילן, אז יש פה משהו גם, כאילו, משהו בגבר, בגבריות, כאילו, לא הצלחתי, זה לא הגבר שרציתי, זה הרי בעצם מישהו שהוא יותר אישה, שהוא נמשך יותר לנשים, שהוא רואה את עצמו גם כאישה, ולפעמים גם מדבר כאישה. שקד. כן. כאילו, אז בעצם זה שהבן שלך הוא הומו. אני זוכרת שגם סיפרת לי שלא יכולת לשמוע את המילה הומו. נכון, נכון. לא... ופתאום בבית שלך זה נוכח, פועם. הדבר הראשון שעשיתי ביום למחרת, זה להתקשר ולבקש עזרה. כמה זה חשוב. הדבר הראשון, 8 בבוקר, התקשרתי לבקש עזרה, כי מדובר על לפני 16 שנים. זה לא מה שהיום. זה היה הרבה פחות מקובל, והרבה פחות שכיח, והתחלנו ללכת לפסיכולוגית שמתמחה בתחום. אנחנו לבד, לפעמים שקד לבד, וזה מאוד מאוד עזר לנו ככה בתהליך מה בעיקר? בעיקר מה אתם מבינים?
אנחנו מבינים שאנחנו לא אשמים בכלום. זאת אומרת, הייתה שם אשמה. בטח, הייתה שם, קודם כל, הייתה שם בורות. בורות, אבל גם הייתה אשמה של מה? של חוסר הצלחה בלהביא ילדים, ואני מביאה ילד שהוא הומו? לזה את מתכוונת? לא, כאילו, יכול להיות, כן, אבל אני חושבת, בדבר הגדול יותר, שזה לא להבין למה, איך, מה קרה, מה זה? כאילו, מה זה? מה, הוא עכשיו בחר להיות כזה? הוא נולד ככה? ממתי זה התחיל? מי אשם? מי הביא אותו לזה? אולי זה בגלל החבר הזה שהוא דיבר איתו? כאילו, איך זה קרה? להבין בכלל מה זה הדבר הזה הומו. מה זה הדבר הזה נטייה מינית. כן. ודרך השיחות האלה, ודרך העמקה גם את יודעת, בידע נוסף שקיבלנו, הבנו שזה לא קשור אלינו, וזה לא תלוי בנו, וזה לא איך שגידלנו, זה תלוי במפגש הזה, הקטן, בין הזרע לביצית, ששם המטען הגנטי הזה קורה שם, שהנטייה היא שונה מהדבר הזה של גבר, הטיפוסי, הרגיל, שנמשך לאישה. אילן. כן. אילן. כן. וזהו, ועם הזמן, ככה, לתוך התהליך של ההשלמה וההכלה, תמיד היינו שם, ותמיד אמרנו לו שהוא לא לבד. ואיך אתם מול הסביבה? הורים, משפחה, ההורים שלך? לקח לנו קצת זמן לספר להורים שלי, אבל הסביבה, למחרת בבוקר כבר סיפרתי לאחותי, וסיפרתי לחברים קרובים שלנו, ממש מהר מאוד, ואני זוכרת שיומיים אחרי, הייתה לנו הופעה שהזמנו כרטיסים לשלמה ארצי, הרבה לפני, ואמרנו להם שאנחנו לא באים, אין סיכוי, אנחנו מוצפים ואין לנו כוחות, ואז הם לא ויתרו לנו, ואמרו לנו, אתם באים, לא מעניין אותנו, והלכנו. והיה שם שיר ששקד שר לנו כשהוא היה בן שנתיים. איזה? עכשיו אני מרגיש כאילו. ושרנו את השיר הזה כשהדמעות שוטפות אותנו. את יודעת, זה... כאילו הסתכלנו כזה, את יודעת, לשמיים ואמרנו, זה מה יש, ועם זה ננצח. וואו. כן, ואנחנו היום הכי גאים, הכי גאים. את יודעת, אני זוכרת את הרגע הזה, שאני הבנתי שאני לסבית עוד לפני שיצאתי מהארון, ושאני נמשכת לנשים, אנחנו הכרנו, וזוכרת את התקופה הזאת, שאת בדיוק שיתפת את זה, והתחלת לדבר, והסתכלתי ממש בקנאה. איך אמא מקבלת את הילדים שלה, את הילד שלה, שהוא הומו. כי ההורים שלי לא היה להם פשוט. עד היום. כמה זמן? כמעט עשור. וואו. ואני זוכרת שממש הסתכלתי עלייך ואמרתי, יואו, איזה כיף לילד הזה שיש לו הורים כאלה, שמחבקים אותו, תומכים בו. גם אני רוצה. הילדה הזאת. אז אתם יכולים באמת להיות גאים בכם. לגמרי גאה בתהליך שעברנו. ואפילו למצעד הגאווה הלכתם, וסיפרת לי ככה משהו, אז... נכון, אני חושבת שהוא חובה בכל בית, והתמיכה הזאת היא... זה כמו ששנתיים אחרי שהוא סיפר לי את זה, אמרתי לו, שקד, אתה יודע, אני כותבת כל מיני פוסטים בפייסבוק, ובא לי לקראת מצעד הגאווה, לכתוב פוסט על הסיפור שלנו. זה לא רק שהוא שמח, הוא אמר לי, אמא, אני הכי בעד, לכי על זה. זה חשוב כל כך, זה חשוב לאנשים אחרים, שיראו, שיפנימו, שיקבלו. והעלית הפוסט? העליתי את הפוסט. ואיזה תגובות קיבלת? הוא זכה לתגובות מדהימות.
היה איזה יום אחד משהו בסטודיו? כן, היה אני חיתנתי את שקד לפני 4 חודשים. כן, כן, אני זוכרת. חיתנתי את שקד לפני 4 חודשים, בחתונה מאוד מאוד מרגשת. אבל כמה שבועות לפני, סיפרתי בסטודיו שאני מתאמנת, כן. אני מחתנת בן עם בן זוגו בשבועות הקרובים. ואז כשיצאנו החוצה, אחת המתאמנות איתי, שהיא לא ממש מכירה אותי, ככה התיישבה לידי ושאלה אותי, את באמת מחתנת בן עם בן זוגו? אז אמרתי לה, כן. אז היא אמרה לי, מה עשית שזה קרה לך? וואלה. אמרתי לה, מה עשיתי? ואז ככה תפסתי את עצמי ואמרתי, איזה מין שאלה זאת? באותו רגע פשוט קמתי והלכתי, ופשוט הרגשתי שכאן אמרתי לעצמי, הילד בן 31, 16 שנים אני מקבלת, אוהבת, גאה, ועדיין משהו ככה נתקע. למה זה קרה? למה הצליחה ככה, יודעת? להרעיד אותך מבפנים. להרעיד, לגעת, לסדוק. וחשבתי על זה שאנשים פשוט לא מבינים עדיין בשנת 2025 שאין שום קשר. אין שום קשר. אני לא עשיתי כלום. אילן לא עשה כלום. אף אחד לא עשה שום דבר. מה עשית שהבאת כאלה ילדים לעולם? כן. עשיתי רק דברים טובים. עשיתי רק טוב. ואת יודעת מה באמת עשיתי? אפרופו מה עשית שיצא לך? מה עשית שזה קרה לך? אז עשיתי את הכי טוב. את יודעת למה? כן. כי הוא לא היה צריך להיות יום אחד בארון. בול. את יודעת, שקד בגיל 14 בוחר לחיות את החיים שלו. כמו שהם. לגמרי. לחיות את החלום שלו עם גבר. נכון. ולא עניין אותו מה יגידו, ולא עניין אותו הסביבה. נכון. את יודעת, 49 שנים לקח לי לצאת מהארון. - 49 שנים. פחד ממה יגידו. לחיות סודות והסתרות. זו המחלה הכי גרועה שיש. לגמרי. איזו זכות שיש לו לבחור בחיים שלו. הוא שמע לקול הפנימי שלו. אבל זה לא נגמר שם, עם שקד. לא. בטח. את צריכה עוד מתנה. כן. צריכה משפחה צבעונית. אז מה קורה? אני מקבלת את המתנות הכי שוות שיש. כי כנראה, ההוא שם למעלה החליט שאני יודעת להתמודד איתם הכי טוב. לגמרי. ולפני 5 שנים, כשחזרנו ממצעד הגאווה, רוני הקטנה שלי, פתאום אמרה לי, אמא, את יודעת שאני דו? אמרתי לה, מה זה דו? לא יודעת מה זה דו. אני יודעת הומו? את יודעת לסבי. מה זה דו? מה זה עכשיו דו? אז אמרה לי, אמא, אני אוהבת גם בנים וגם בנות. אמרתי, טוב, תהי מה שאת רוצה להיות, כאילו. אבל באותו רגע, חשבתי שאולי היא לא באמת מתכוונת לזה. שהיא אולי בודקת אותי, אם אני באמת מקבלת, אם שקד הוא כזה, אז זהו, זה מספיק, ואם אני אחרת, אז בואי, זה כבר לא. ולא יודעת, עזבתי את זה ככה, הנחתי לזה, אבל הלכתי עם זה ככה כמה חודשים, ואמרתי, אולי כן, אולי לא, לא יודעת.
מה זה? מה זה הדו הזה? ואז אחרי כמה חודשים שאלתי אותה, תגידי, מה שסיפרת לי אז, זה באמת? כאילו, את באמת אוהבת בנים ובנות? אז היא אמרה לי, כן, כן. אמרתי לה, טוב. כמה חודשים אחרי, פתאום הייתה לה זוגיות עם בחור מקסים. עם בחור. בחור מקסים. ואחרי 1.5 שנה הם נפרדו. ואמרתי, טוב, את יודעת, 1.5 שנה, כנראה שזה לא באמת דו, אולי זה רק... ואחרי כמה חודשים טובים, אולי שנה, פתאום היא באה וסיפרה לי שהפעם יש לה בת זוג. אוקיי. אמרתי, טוב. הילדה אמרה את האמת. להגיד לך אם הייתי מופתעת? לא הייתי מופתעת. אבל מה קורה לך? באותו רגע, אני לא יכולה להגיד שרקדתי על כיסאות, ואמרתי, אוקיי, הנה, עוד אחת, סבבה. לא, זה היה כזה, מין איזה צביטה כזאת, ומין איזה תחושה כזאת של... מה עכשיו? מה? הומו? סטרייט? דו? לס? לא יודעת, מה? אבל אני זוכרת שבאתי לאילן ואמרתי לו, אתה יודע? רוני סיפרה לי עכשיו שיש לה בת זוג. ואת זוכרת שלאילן היה קשה אז? כן. פעם הוא אמר לי, מה אכפת לי? שיהיה לה מישהו שהיא רוצה להיות. ועדיין את מרגישה איזשהו קווץ' בבטן? כי כולנו, אמרתי לך, כולנו היינו רוצים שהילדים שלנו יהיו רגילים, לא פגומים, לא כמו שהחברה הנאורה לפעמים חושבת שהם לא בדיוק, את יודעת, מושלמים, אבל הם מושלמים. לגמרי. הם מושלמים כמו שהם. ואת יודעת את זה הכי טוב. כי כשאתה שלם, אתה מאושר. לגמרי. וזה הכי חשוב. וזאת הגאווה שלי, שבאמת, ברגע שהייתה לה בת זוג, היא לא חיכתה יותר מדי. היא הייתה מלאת ביטחון, עוצמה, ואת יודעת, כוח, לבוא ולהגיד את זה בלי לחשוב פעמיים. ולהביא אותה, ולהתנשק לידינו, ולהתחבק. איזה פתיחות יש בבית, בקבלה. וכשאני רואה את זה ואני אומרת להם, איך אני אוהבת, שאתן ככה הכי מאושרות, הכי פתוחות. לגמרי. אז אני ככה רוצה לחבר את זה למקום שאת נמצאת בו היום. לסטיילינג, עם הצבעוניות, ואין יותר שחור לבן. אין יותר שחור לבן. אני אגיד לך מה, אני חושבת שצבעים הם בעיקר מושפעים ממצב רוח. אני יכולה להגיד לך שבתקופה האחרונה, לאור המצב כן. בכלל במדינה, אז אני חושבת שבאופן מחובר למה שאני מרגישה, אז אני פחות צבעונית. אבל זה באמת תקופות, ועד ל7 לאוקטובר, כמעט ולא היה לי שחור ואפור לא, לבשתי המון צבעים. לאחרונה קצת פחות, אבל אין לי ספק שכשאנחנו נהיה בלב שלם ובהרגשה טובה, ושאמן והחטופים כולם יחזרו הביתה, וכל החיילים יחזרו הביתה, אנחנו נחזור באמת לשמוח לגמרי. וללבוש את הסמלה הוורודה הכי נוצצת. אמן. ואנחנו רגע לפני סיום. יש משהו שאולי לא שאלתי והיית רוצה ככה לשתף? ממש... אני חושבת שבסופו של דבר, כל העניין הזה של סטיילינג, נטייה מינית, זוגיות ארוכת שנים, כל הדבר הזה מתחבר למוטו הכי חשוב, שאני רוצה שכולם, כולל כולם, יחיו ויהיו מי שהם. מי שהם. החופש להיות מי שאנחנו.
זה הדבר הכי חשוב בחיים, כי מי שחי במקום חשוך, ולא קשור רק לנטייה מינית, זה קשור לעבודה, לעיסוק, זה קשור לזוגיות, זה קשור לכל בחירה שלנו בחיים. אם אנחנו בוחרים מתוך מקום שהוא לא חופשי, אלא רק מתוך מקום של מה החברה, מה הם יגידו, איך הם יכתיבו לנו לחיות, לא חי את החיים. פשוט לא חי את החיים. וזה מה שקרה גם בגיל 20. והנה יש לך פה תיקון עצום עם שני הילדים שלך. אני רוצה להגיד לך תודה. ואהבה גדולה. ואני חושבת שבסוף באמת הבחירה לחיות את החיים שלנו, ולשמוע על הקול שבתוכנו. נכון. זו המתנה הכי גדולה. אמן. אמן.